אחד שייך למהלך השיעורים הגבוהים שלנו בימי ראשון, מי אתה עם ישראל, שמבוסס על אורות ישראל, ומצד שני בדיוק הגענו לפסקה, ממש לפי סדר הלימוד שלנו, הגענו לפסקה ששווה לכל נפש, וגם מי שלא היה בשיעור הזה היום, וגם יש פה חבר'ה משיעור א' שלא יכולים להיות בשיעור הזה לפעמים, כי היה זמנים שהוא נפל להם על משהו אחר, יכולים להיכנס לשיעור כמו שהוא, וניגש ישר לעניין. אם רוצים לשתף מסך, אז כמובן יעזור. אנחנו נתחיל בדף אולי יעלה תכף, בפסקה האמצעית, שהיא בעצם הפסקה מאורות ישראל, מסוף פרק א', פסקה ב' או י"ג, ומתוך כך אנחנו קצת נרחיב את הדברים בעזרת פסקאות נוספות. אז נתחיל, דביר, אתה מנסה להעלות את הדף? שנשמח שכל אחד מסתכל אצלו. מעולה, אז נמתין שנייה, שנוכל ישר להתכוונן על על הדף עצמו. בדף אתם תראו כתוב קובץ א', כי הפסקה הזאת בכתבי הרב קוק נמצאת כמובן בקבצים, אבל היא מופיעה אצלנו באורות ישראל, בסוף פרק א', כמו שאמרתי. באופן מעולה, הפסקה האמצעית, אני קורא, אי אפשר לאדם להיפרד מהדבקות האלוהית, ואי אפשר לכנסת ישראל להיפרד מצור ישעה, אור השם אלוהי ישראל. אבל האי אפשריות הזאת, ההולכת ומופיעה בכל הדורות, יש בה הכרח טבעי, שאיננו נותן מקום לבהירות הדעת לגלות את פעולתה. על כן, באים ימים שתרדמה נופלת על האדם, והפרצופים ננסרים זה מזה, עד שהפירוד הגמור נעשה אפשרי. ובכלות התרדמה, במקום צלע מחוברת, חיבור טבעי, גב לגב, עומדת תפארת אדם בכליל הדרה, שהבחירה השכלית מכרת לומר, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, והעולם מתכונן בהופעת חיים ותולדות קיימות עדי עד. האפשרות לדבר גבוהה גבוהה על דבר שמד, כפירה, על דבר פירודים מוחלטים, הם תולדותיה של הנסירה, המביאה לידי ההתאחדות הגמורה, הצורית, החופשית, כמסוס חתן על קלה, יסיס עלייך אלוהייך. החיזיון מתגלה ביחוסה של התורה אל האומה, שהחיבור הטבעי הולך ומתפרד על ידי הנסירה התרדמית, וגמר הנסירה הוא תוכן הבניין המביא לאחדות משוכללת, ותורה חוזרת ללומדיה וחוזרת. בנייך נורי השם ורב שלום בנייך. יפה. אז כמו שאתם רואים, יש פה כמה מושגים שהם חוזרים על עצמם, והם בעצם מסבירים את כל המהות של הדבר. והמושגים הם תרדמה, נסירה, בחירה, שתכף נראה, פה זה פחות מופיע, אבל בפסקאות אחרות זה מופיע יותר. ומה הרעיון? בוא נסביר בכמה מילים את הרעיון, ולאחר מכן קצת נרחיב אותו בעזרת דוגמאות אחרות. אז אומר הרב קוק ככה, בעולם שלנו יש חיבור טבעי ויש חיבור בחירי. חיבור טבעי זה משהו שאתה לא בחרת בו, אלא אתה פשוט כזה, אתה פשוט ככה, אין לך יכולת שליטה על הדבר הזה, זה פשוט טבעי, זה חלק ממך.
חיבור בחירי זה חיבור שאתה בוחר בו. הוא לא אוטומטי. אתה מחליט אם אתה תהיה מחובר לדבר הזה, אם אתה תהיה חלק ממנו, או לא תהיה חלק ממנו. נשים לב שהרבה פסוק, הרבה משפטים שמופיעים פה בפסקה, הם כמובן מזכירים את הנושא של אדם וחווה, שקראנו השבת בפרשת שבוע, ואנחנו יודעים שאדם וחווה, האופן שבו הם נוצרו, שבו חווה נוצרה, שבו האישה נוצרה, היה על ידי זה שויפל השם אלוהים תרדמה על האדם, וישן, ויקח אחת מצלותיו וכו'. מה זה התרדמה הזאת? חז"ל מסבירים, נאמר את הדברים פה בקיצור, חז"ל מסבירים, הם היו מחוברים איש ואישה אחור באחור, ואז הם ננסרו, זאת אומרת, הם נחתכו אחד מהשני, ואז הם בעצם הסתובבו, תנסו לדמיין את זה, ששני גופים עומדים מחוברים, אבל הם לא רואים אחד את השני. הם פשוט מחוברים בצורה טבעית, פשוט מחוברים בצד האחורי, שתכף נסביר מה זה הצד, מה ההבדל בין אחורה לקדימה, ואז הם מסתובבים אחרי שהם נפרדים אחד מהשני, הם לכאורה מנותקים לגמרי, ואז הם מסתובבים ומתחברים אחד מול השני, פנים אל פנים, רואים אחד את השני ומחליטים לעשות את הצעד הזה קדימה ולהתחבר אחד לשני. לענייננו, אומר הרב קוק בפסקה שלא נקרא אותה עכשיו, אם יהיה זמן בהמשך אז נקרא את זה, אבל עכשיו לצורך העניין עדיף ככה לדבר בעל פה, בפסקה למטה, התחתונה, אומר הרב קוק, החיבור בין איש לאשתו, בין אדם לחווה, בהתחלה היה חיבור טבעי. חיבור טבעי זה חיבור שאין לך בחירה עליו, הוא פשוט, אתה מחובר, אתם ביחד, אתם אחד, אתם לא יכולים אחרת, אתם פשוט, איך יודעים שהחיבור הזה הוא טבעי ולא בחירי? על ידי זה שהוא אחור באחור ולא פנים בפנים. האחוריים, זה עניין קבלי עמוק, אבל לענייננו בצורה פשוטה, האחוריים מבטאים תמיד יותר את הצד של הדין, יותר את הצד של הטבע, ולכן, לענייננו פה של איש ואישה, איש ואישה כשהיו מחוברים אחור באחור, הם היו מחוברים לא מתוך החלטה ובחירה, אלא פשוט הם, אי אפשר אחרת. איש ואישה לא יכולים בלי אחד בלי השני. זה כאילו ברור שהם רוצים להיות ביחד. סוגריים, אני מכניס פה עכשיו מאוד מאוד חשובים, אחד הדברים שתמיד מפליאים אותי, וכל הנושא של הלהט"בים, אנחנו יודעים שבשנים האחרונות, הנושא של הלהט"בים תופס נפח מאוד מאוד גדול, והרבה פעמים אתה שואל את עצמך כאילו, איך זה יכול להיות? זה כל כך הפוך מהטבע של האדם, הרי הטבע של האדם, גם מבחינה פיזיולוגית, זה הרי דבר מדהים איך איש ואישה הם כל כך מתאימים אחד לשני. ואיך יכול להיות הדבר הזה שפתאום יש איזה תקופה כזאת שאנשים אומרים לא, מי אמר שדווקא איש ואישה? אולי לא. אולי איש ואיש, אולי אישה ואישה, אולי בכלל בלי ילדים, אולי כל מיני דברים שלא שערו מבותינו, איך זה יכול להיות הדבר הזה? לכאורה זה כל כך טבעי. אבל זה בדיוק העניין. זה מצד אחד מאוד טבעי, אבל מצד שני, זה לא מספיק שזה טבעי. זה חייב להיות בחירי. ולכן, מה שעושה הקדוש ברוך הוא, ברוב חוכמתו המופלאה, הוא מפריד אותם, ואחרי שהוא מפריד אותם, עכשיו, כשהאדם יגיד, זאת הפעם, גמורה בוחר באישה, ודווקא באישה הזאת, ודווקא מתוך החלטה מלאה וגמורה, שאני לא רק לא יכול אחרת, אלא אני רוצה מלכתחילה. אתם יכולים לראות פה כמה מילים בפסקה שיש לפניכם, איפה שבדיוק החץ נמצא עכשיו, ולעומת זה משכן הכוח הטבעי הוא בצד האחוריים. והחיבור באחוריים מקום שליטת הטבע, בא להשריש את הרעות מתוך היסוד הטבעי, שהוא מוכרח להיות שורש וכו'.
חוזר לי, התרדמה שהפיל השם על האדם בלקיחת הצלע, היא קבעה את ערך הטבע בזה שיהיה רק בתור רושם, כלומר החיבור הטבעי יהיה רק רושם, ולא בתוקף של שליטה בפועל. ובאין ידיעה ממשית שתוכל לפעול בכוח הזיכרון וכולי, תראו בשורה הבאה, מבחין שוב את ערך הטבע שהוא רק לרושם, כדי שיבנה עליו הבחירה את בניינו. כלומר, הטבעיות היא קצת חסרה מהשכל, היא קצת חסרה מהידיעה ומהרצון, ואז מגיע הרצון והבחירה. הרב קוק נותן דוגמה מאוד מעניינת, תראו בשורה הבאה, וזה כמו ירידת הנשמה לגוף, שבא מלאך וסותרו על פיו ומשכחו, ומכל מקום פועל הרושם של היסוד הטבעי, שמראים לנו המצדיקים, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, כדי שיהיה יסוד ועזר לבחירה, כדי ליתן מקום לבחירה וכו'. מה אומר הרב קוק? אנחנו יודעים שכל אחד מאיתנו בבטן אמרו, המלאך לימד אותו את כל התורה כולה. אבל אז התורה הייתה אחור באחור. היא לא הייתה מתוך בחירה, היא לא הייתה מתוך רצון. הבחירה הייתה פשוט, אי אפשר היה אחרת. אנחנו והתורה פשוט מחוברים באופן מאוד מאוד עמוק מבפנים, וזה הביטוי של המלאך שמלמד אותנו את כל התורה. אבל, לפני שאנחנו יורדים לעולם הזה, המלאך סותר ומשכח מאיתנו את הכל. למה? כדי שכשאנחנו נגיע לעולם הזה, אנחנו נבחר בתורה, ולא שתהיה מבחינתנו משהו שאי אפשר אחרת. אנחנו לא יכולים בלעדיו, אנחנו חייבים להיות איתו. אם נהיה חייבים להיות איתו, אז נהיה חסרים את הרצון. אגב, מי ש... חווה אולי, אני בטוח, שכל אחד חווה פעם את החוויה הזאת, שהוא לומד משהו, והוא פשוט בטוח שהוא למד את זה פעם. הוא לא יודע איפה, הוא לא יודע מתי, אבל הוא בטוח שהוא למד פעם את הדבר הזה. והתשובה היא מאוד פשוטה. התשובה היא, הוא למד את זה בבית אל אמו, בחברותה עם המלאך, ומשם הוא מכיר את זה. רק כשהוא בא פה לעולם הזה, אז הכל כאילו חדש, אבל מדי פעם יש איזה מין משהו, איזה מין בזק נשמתי כזה, שאדם ממש אומר לי, ממש זה מוכר לי הדבר הזה, אבל ממש ממש אין מצב שלמדתי פעם את המסכת הזאת, את הנושא הזה, את הספר הזה, אין מצב, לא זוכר שהיה דבר כזה. אז אולי, שמא, אם יש לך איזה תמיעה, מאיפה אתה מכיר, אתה מכיר את זה כנראה משם. אז נסכם עד כאן, ואז נשתה טיפה מים ויהיה מקום גם לשאלות. אז אם כן, המקור של המושג הזה של פנים ואחור הוא ביצירת אדם וחווה. הם היו מחוברים בהתחלה אחור באחור, זאת אומרת, לא יכולים אחד בלי השני, הקדוש ברוך הוא ניסר אותם, ואז הם לכאורה היו פשוט נפרדים לגמרי, כמו שקל אחד רווק, אני חושב, איך אני אמצא את בת זוגי? יש כל כך הרבה בנות בעולם, איך אני אדע מה מתאים לי? איך זה יקרה? הדבר הזה, זה בגלל הנסירה. הנסירה הזאת הפרידה, הרחיקה, גרמה למחשבות האלה, איך בכלל אני, ואז הוא מתחיל לחפש, כמובן מתוך שיש לו איזה מטרות, ויש לו, הוא בונה את האישיות שלו, הוא בונה את החיים שלו, מתוך כך יש לו איזה מטרות, איך הוא רוצה לבנות את ביתו, ואז הוא מתחיל לחפש. והוא עובר, יש מי שזוכה שזה יקרה מהר, ויש מי שעובר דייטים במספר רחב יותר, עד שהוא מגיע לאיזה נקודה ששם הוא אומר, פה יש פוטנציאל, פה יש רצון, פה יש איזו התחלה של קרבה, כמובן יש עוד הרבה עבודה בהמשך, אבל זה נושא לשיעור אחר. זאת הפעם, האדם וחווה הפכו פנים אחד מול השני, והחליטו להתחבר מתוך רצון. זה המקור של המושג. מתוך המקור הזה, אם אנחנו חוזרים לפסקה הקודמת שקראנו בהתחלה, בלי לחזור עליה עוד פעם, אני רק עכשיו, מתוך המושגים שלמדנו, בואו נסביר מה קורה פה בפסקה שקראנו קודם, מתוך אורות ישראל. אומר לנו הרב קוק, שימו לב, אנחנו והקדוש ברוך הוא, אנחנו עכשיו זה עם ישראל, לא האדם הפרטי. האדם הפרטי, דיברנו עליו קודם, שהמלאך מלמד אותו את כל התורה. עכשיו אנחנו מדברים בפסקה הזאת, אי אפשר
אדם שכנסת ישראל להיפרד מהקדוש ברוך הוא. עם ישראל והקדוש ברוך הוא זה אחד. אנחנו אחד לגמרי בספרים הפנימיים, ממש יש דברים מדהימים על הדבר הזה, שעם ישראל הוא ממש קרוב מאוד לאלוקות, קרוב מאוד לשכינה. הוא בעצם החוליה שמחברת בין האלוקות לבין האנושות. הוא נמצא ברמה מאוד גבוהה של קרבה וחיבור לקדוש ברוך הוא. אבל כדי הדבר הזה לא יהיה אוטומטי, ולא יהיה ברור מאליו, ולא יהיה טבעי, אלא יהיה בחירי, יש תקופות שבהן יש ניתוק. ואני רגע נראה שאפשר לדבר על שמד ועל כפירה ועל פירודים מוחלטים, כל הדיבורים האלה הם תוצאה של הנסירה, שכל נסירה הזו, המטרה שלה היא אחת ויחידה, כדי שהחיבור לקדוש ברוך הוא המחודש יהיה חיבור לא טבעי כי אנחנו ככה, כי אנחנו כאלה, אלא כי אנחנו רוצים, כי אנחנו בוחרים, כי זה משהו מושכל, זה משהו עמוק שמגיע מתוך הבנה שלנו, ואנחנו בוחרים בדבר הזה. עד כאן כמה שניות עצירה, אם יש איזה הערות, לפני שאנחנו ממשיכים. אז אפשר להמשיך בעזרת השם. בפסקה העליונה שנמצאת לפניכם, שכתוב בה בצד ימין קובץ ה', פסקה מבית וקובץ ה', פה הרב קוק איפה בהיסטוריה פגשנו את הנסירה או את התרדמה הכי גדולה. ואני אקרא את זה ככה במהירות כדי להגיע למשפט המרכזי. כי תחילת היצירה בבניין עולם הדעת, הולכת היא ההופעה בתולדות בני אדם, שתמציתה מוכרת בתולדות ישראל, מדגה, והוא אומר שזה גם בעולם, אנחנו נפגוש תהליכים כאלה, וזה מאוד מעניין לחפש את התהליכים האלה בעולם, תרדמה נופלת, ואין הנושאים והנפעלים יודעים את העשו עמם. אתה לא מבין מה קורה. אתה פתאום לא מבין איזה פירוד יש פה. צלעות נלקחות ונחתכות. מהם נעשים בניינים מכותבים, שבאה אחר כך הודעה, זאת הפעם עצם מעצמה יובשר ובשרי, בעבור נעשות תנועות, נטיות, קלות, מרידות ותגרות, וכל עליון שופעות פעולות, שאין שום דעה מוכרת בגבולי המשיגה את איוון. אתה לא מבין, כמו שהזכרנו קודם, על התנועה של הלהט"בים, יכול להגיע למשהו שהוא, נקרא לזה, לכאורה, כן, הוא כל כך הפוך מהטבע האנושי, וכל כך קיצוני, וכל כך עוצמתי, והוא מדביק אלפי אנשים שהם בעד הדבר הזה. וכן על זה הדרך בהרבה דברים אחרים. וכעבור מועד התרדמה, והיקיצה מגעת, רואים שהעשוי הוא בניין חולמים. וסעיפי התרדמה לפרטיהם רבו מאוד בכל תנועות שבראשיתן קמו בבעלה, ועוררו בחילה בחוגים ידועים, ומחובים רוחניים וגשמיים, פירודים ותגרות. ואחרי כן התמצתה עמידה ונמצא רכוש חיים חדש, עושה פירות ופורי פירות נחמדים, מזאת החטיבה בעצמה שלא הוקרה בשעתה, אשר יוקרו למפלאות מים דעים מעורר ישני. אומר הרב קוק, התרדמה הגדולה ביותר זה הגלות. בעצם מאוד מאוד פשוט, אנחנו בעצם בגלות, אנחנו לא בארצנו, אנחנו לא עם התורה באמת, מלכה ושריה בגויים אין תורה, אין נבואה, אין מצוות באמת בגלות, אין באמת מצוות. הכל, ודאי שאין את המקדש, ואין סנהדרין, ואין את כל הדברים שהם החיבור הטבעי שלנו לקדוש ברוך הוא. עם הדברים האלה, איך אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא? דרך מצוות, דרך תורה, דרך נבואה, דרך מקדש, דרך משפט, וכל זה לא קיים. כשכל זה לא קיים, זה התרדמה הכי גדולה, זה הנסירה הכי גדולה.
ויש לה תפקיד. הנסירה הזאת באה לגרום למצב שכשנחזור מחדש לארץ ישראל, הכל יתעורר מחדש בעוצמות גדולות. ואחת העוצמות הגדולות של הביטוי של התרדמה הזאת, של הנסירה הזאת, זה הכפירה שהוא דיבר עליה בפסקה הקודמת, כן? הדיבור הזה על היכולת לדבר על שמד, על כפירה, על פירודים מוחלטים, זה משהו שבדיוק פגשנו אותו בסוף הגלות. בגלות עצמה, אנחנו יודעים שעם ישראל פחות או יותר היה לו איזה מין חיבור, נשאר איזה חיבור כזה בסיסי לקדוש ברוך הוא, אנשים אהבו את המצוות, אהבו את התורה, בלי עומק יותר מדי גדול, בלי יותר מדי איזה תנועות מהפכניות, היו, ככל שמתקרבת הגאולה, התנועות המהפכניות מתרבות, בעולם בכלל, וגם בתוך עם ישראל, והרבה יהודים, לא רק שהם נתפסו לסוציאליזם ולקומוניזם ולתנועות אחרות, הם היו המובילים, הם כמעט תמיד היו המובילים של התנועות האלה. עוד פעם, אתה שואל את עצמך, איך זה יכול להיות שיהודים יהיו המובילים של התנועות האלה, אבל אדרבה, היא גופה. בגלל שהיהודים עניינם זה להגיע לחיבור עמוק ומשמעותי עם הקדוש ברוך הוא, ולא איזה מין חיבור כזה, כוח האנרציה, מצוות אנשים מלומדה, ככה זה בסדר, הסבתא שלי האמינה, גם אני האמין. היהודים קשים, עזים שבאומות, עולים עד הכוכבים, יורדים עד האפר בגלל הבירור הזה. רוצים לעשות את הדברים כמו שצריך עד הסוף. ולכן כשזה לא קורה עד הסוף, והחיבור הוא לא חזק, והוא לא עמוק, אז מגיעות מהפכות גדולות, וחלק מהסיפור הזה הוא כמובן התנועה, מה שנקרא כביכול התנועה החילונית, התנועה החופשית של הרצון בכלל להתנתק לחלוטין מתורה ומצוות. הגדירו את זה, יהודים אמרו, לא מתאים אנחנו רוצים משהו אחר, אנחנו רוצים משהו ברמות אחרות. בשלב הראשון, הם כמובן לא יודעים להגדיר את מה שהם רוצים, ולכן מה שקורה זה נסירה, וזה משהו כואב מאוד, הפירוד הזה הוא מאוד מאוד כואב, כי באמת אתה לא מבין איך זה יכול להיות, איך יכול להיות, לא היה תקופה כזאת בעם ישראל שכל כך הרבה אנשים לא רוצים את התורה, מתנגדים לתורה, כופרים לתורה, יוצאים נגד התורה, מה אתם לא רואים שהתורה זה דבר כזה מתוק, זה דבר כזה נעים, שבת משפחתית, איזה יופי, תראו מה זה, כל מיני דברים כאלה, משפחה, דברים כאלה, לא, אנחנו לא רואים שזה נחמד, זה לא מספיק לנו שזה נחמד ויש מנוחה ו... ו- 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 והמשפחה יושבת ביחד. לא על זה באנו לעולם. אנחנו באנו לעולם בדבר הרבה יותר גדול. ואת הדבר הגדול הזה אנחנו רוצים לברר. והרב קוק אומר בפסקה אחרת שלא נמצאת פה לפניכם, אני רק אקרא משפט אחד, זה אומר הרב קוק, רק בעקבתא דמשיחא יבושם העולם עד שהרצון העצמי יהיה בתכלית הטוב, ולעומתו תתגבר היכולת גם על הנתיקה הגמורה, ובחירת ההידבקות בטוב האלוהי תהיה ברצון גמור וחופשי לגמרי. כשהנסירה נגמרת, יש אפשרות לבניין של תולדות עדי עד, ומתגלה רז זה בחוצפה דעקבתא דמשיחא, שחלק ממנו כבר יצא לאור, ורמי היגיון כבר יכולים להציץ מאורו זיו ניחומים וגבורת עולמים, לא כאדם הראשון שנברא גב בגב, כי עם פנים בפנים ידבר עמנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תתפלאו, כשחזל אומרים, בעקבתא דמשיחא, חוצפה יזגה, לזה כוונתם. חוצפה יזגה, הכוונה היא, שבעקבתא דמשיחא, אפשר לחזור, אפשר להוריד את הדף של הזה, שככה לחזור לראות קצת שמות ופנים, בעקבתא דמשיחא, למה החוצפה תתגבר? כי כשאנחנו נמצאים בסוף הגלות, והתהליך כבר מתחיל להגיע לקראת סופו, אומר הרב קוק, עכשיו זה השלב שבו כל התנועות מתעוררות בעוצמה מאוד מאוד גדולה. כמו שאמרנו, כל תנועות המהפכה, בכל המישורים, בכל הדברים, הם עכשיו מתבררים.
בעוצמה מאוד מאוד גדולה, כדי כי מגיעה גאולה. כשמגיעה גאולה, אז מגיע באמת חיבור עמוק עמוק ומשמעותי מאוד. אולי לפני סיום, ניתן עוד שתי דוגמאות קטנות לעניין הזה. ראשית, אני רוצה רגע רק כמובן לסייג, חלילה, כשאמרתי את הנושא של הלהט"בים, אין שום כוונה במישור האישי והפרטי, יש לפעמים מצוקה אמיתית, שום חופה ושל שום נסירה ושום דבר, פשוט יש מציאות פיזיולוגית שלפעמים אפשר לנסות ולהתמודד איתה ולסדר אותה, ולפעמים זה מאוד מאוד קשה. לכן, רק שיהיה מובן, חלילה אין שום כוונה כמובן במישור הפרטי של מישהו כזה או אחר בעניין הזה. הכוונה היא לתופעה הכללית. תופעה הכללית, מוסד המשפחה, כן, אם נרצה לקחת בדור שלנו דוגמה, אין ספק שמוסד המשפחה עובר טלטלה מאוד משמעותית, שעד לפני כמה עשרות שנים היא לא הייתה אפילו בציבור הכללי, בציבור החילוני. היה מאוד מאוד ברור שמתחתנים, ושמי שמתחתן זה בצורה טבעית, איש ואישה, ויש משפחה, ויודעים ילדים, ולא, והבירור הזה שנראה לנו לפעמים באמת הזוי, מטורף, על, על, על צורות חיים כאלה ואחרות, המגמה הפנימית שלו, אין ספק, היא קוראת לדבר הזה, היא אומרת לנו, תבררו לעומק מה זה משפחה. זה לא אחור באחור, זה לא ככה, ככה זה... מה זה בדיוק? מה העומק של זה? למה זה בדיוק ככה? מה זה זכר? ומה זה נקבה? ומה זה הורים? ומה זה ילדים? ומה זה רצף של דורות? כל הדבר הזה צריך בירור. ואולי עוד שתי דוגמאות בעניין הזה של נסירות, שאפשר לראות בתקופה שלנו. אז אחת, זה הנושא של פרט וכלל. אנחנו יודעים שבתחילת תקופת הציונות, היה באמת התמסרות עצומה לטובת הכלל. היה, כן, זה גם קשור לתנועה הסוציאליסטית והקומוניסטית, שדיברה מאוד על, על, על דאגה לכלל, וזה השפיע מאוד על התנועה הציונית ברמות מדהימות של מסירות נפש. ולאחר מכן אנחנו עוברים איזושהי טלטלה מאוד מאוד משמעותית בתקופה שלנו, שממש כביכול נושא הכלל כמעט, כמובן אצל אנשים פרטיים, יש הרבה אנשים אידיאליסטים, הרבה אנשים טובים, והרבה עמותות, והרבה חסד, אבל באופן כללי, מסתכלים על נגיד הפסיקות של בגץ, פסיקות של בגץ הן מאוד מאוד קשות בעניין הזה. הכל מסתכלים לפי זכויות הפרט. לדבר על נושא של מדינה, נגיד שנלחמת בטרור או משהו כזה, זה בקושי מהווה שם שיקול. כי הכל מסתכלים טובת הפרט, ואם זה גם לא יהודי, זה בכלל לא משנה, אין הבדל אם זה יהודי או לא יהודי, תמיד מסתכלים על הנושא של הפרט, ובכלל זה משהו שתופס מקום מאוד מאוד חזק בחברה, הנושא של הפרט. גם פה, כנראה, אחד הכיוונים זה שתהיה נסירה מהנושא של הכלל, כדי שכשנחזור אליו, זה לא יהיה עוד פעם רק מכוח איזשהו אידיאל שהיה פעם של תנועה כזאת או תנועה אחרת מהפכנית בעולם, וזה מין התלהבות כזאת, עכשיו באנו לבנות את המדינה ואנחנו משקיעים בשבילה, אלא באמת להבין מה זה עם ישראל ומה זה כלל, מה זה נקרא שאתה חלק מהכלל הזה. משהו ברמות אחרות הרבה יותר גבוהות, זה לא סותר את מה שיש ברמת החיים, ש... חיילים עושים את הנפש, ואנשים אחרים גם עושים את הנפש בחיי היומיום שלנו, אבל אין ספק שכשעם ישראל יכיר מה זה להתחבר לכלל ישראל באמת בעומק, בעוצמה, יבין שזה קומה אחרת לגמרי. כדי להגיע לזה, צריך לפעמים איזושהי תקופה של ניתוק, ואז ברור מחודש. דוגמה האחרונה שלצערנו חווינו אותה בשרנו, כמובן הנושא של ההתנתקות, כשמה כן היא, התנתקות זה נסירה, נחתכנו מארץ ישראל, חלקים מארץ ישראל נחתכו מאיתנו, אלפי יהודים שגרו וישבו את ארץ ישראל במקומות מאוד משמעותיים,
נחתכו ממנה ו ו ו ו ו ו ונאלצו ממש בעל כורחם, ככה ממש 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 נסירה, אין איזה מילה אחרת. הכאב שהיה שם זה פשוט נסירה, זה יום אחד לעזוב חבל ארץ פורח ומדהים, וביום אחד פשוט חותכים אותך בתור אדם פרטי, אותנו בתור אנשים גם פרטיים, את הישיבה שלנו, את כל הציבור הנפלא שגר שם, וזהו, ואתה הולך למקום אחר. והסתכלות מעמיקה לדבר הזה, קוראת לנו, מזמינה אותנו להבנה, רגע, מה התפקיד של הדבר הזה? למה היה את הנסירה הזו? אולי צריך עכשיו לחזור לחיבור לארץ ישראל, צריך לחשוב איך מתחברים עכשיו מחדש. אולי החיבור עכשיו לא יכול להיות רק דרך, נקרא לזה קבוצה מסוימת מעם ישראל שגרה במקום הזה. אולי צריך עכשיו שעם ישראל בכללותו יבין יותר את הערך של ההתיישבות, את הערך של ארץ ישראל, על כל מרחבי ארץ ישראל, ולא, כידוע, כן, עם עצרותינו באשדוד, היא כמובן חלק מהסיפור נסירה הזה, שאנחנו באמת מבינים שכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים להיות פה, להיות באשדוד, להיות במקום הזה, לעשות את החיבורים הנפלאים פה עם הציבור הנפלא שיש פה, כדי שבאמת החזרה שלנו לארץ ישראל, והיא בוודאי תהיה, אין לנו שום ספק, אם לגוש עציון חזרנו אחרי 19 שנה, ולארץ ישראל חזרנו אחרי 1900 שנה, אנחנו נחזור לא רק לשם, אנחנו נחזור למקומות אחרים, רחבים, רק מתי נחזור ואיך נחזור, זה הרבה תלוי בנו, ובעצם כל המושגים שדיברנו עליהם, בין אם זה הנושא של המשפחה, בין אם זה הנושא של הכפירה, בין אם זה הנושא של פרט וכלל, בין אם זה הנושא של ארץ ישראל, הכל בעצם תלוי בנו. אם אנחנו נעשה את הבירור הזה העמוק אצלנו, מה זה משפחה, ומה זה עם ישראל, ומה זה אמונה, מה זה אמונה באמת, לעומק, לא נאמין רק בגלל שככה אבא שלי דתי, וגם אני דתי וזה, אלא בוא באמת נעמיק את זה בצורה משמעותית, אז זה יתחיל מקבוצה, ברוך השם, מציבור גדול, בין אם זה בני ישיבות ובין אם זה לא בני ישיבות, ציבור גדול שמעמיק מאוד את כל החיבורים שלו, את כל ההבנות שלו, בכל המישורים, אמונה, משפחה, כלליות, ארץ ישראל, מתוך החיבור, הבירור העמוק הזה, בעזרת השם הדבר הזה יגיע גם לכלל ישראל כולו, ונמצא בסופו של דבר, כמו שראינו קודם, שאחרי הנפילה, אחרי הכאב הגדול, אחרי הפירוט הגדול, אחרי הריחוק הגדול, באה קרבה גדולה, באה זאת הפעם, עצם העצמי, בשר מבשרי, גם בנושא של המשפחה, וגם בכל הנושאים האחרים, נוכל להגיד, זהו, עכשיו זה כלליות אמיתית, עכשיו זה אמונה אמיתית, עכשיו זה ארץ ישראל אמיתית, שבאמת כלל ישראל כולו מחובר אליה, מתוך עומק, מתוך בירור, ולכן, דבר הזה באמת, לפחות אותי, נותן לי הרבה כוח, ברגעים של משבר, ברגעים של חולשה, ברגעים של שאלה, רגע, מה יהיה, ואיפה זה הולך, וכו' וכו', אז אני נזכר תמיד בפסקאות האלה, ואומר, טוב, אנחנו עמוק בתוך תהליך, ובעזרת השם, אנחנו מתקנים, מתחברים, ובעזרת השם, מגיעים לחיבור פנים אל פנים, כפשוטו, גם בקורונה שאי אפשר ממש להיות פנים אל פנים בקרבה גדולה, אבל פנים אל פנים מבחינה רוחנית, אולי גם הקורונה היא סוג של איזה, גם איזשהו סוג של ריחוק על מנת להתקרב, אפשר לחשוב גם על הקורונה בכיוונים האלה, בעזרת השם. אם מישהו רוצה משהו להעיר, ואם לא... תודה רבה הרב, יישר כוח. תודה, ברוך תהיה. יישר כוח לכולם, ברוכים תהיו, ובעזרת השם שבינתיים נמשיך להיפגש פה על המסך, ונקווה שבהקדם, אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו מחכים כמובן לעדכונים מלמעלה, מהחלונות הגבוהים,
אנחנו מקווים שהדבר הזה יקרה בהקדם, אולי אפילו לקראת המשך השבוע, ואם לא, בתחילת שבוע הבא, אבל אנחנו לא יודעים כלום, לכן בינתיים את כל האנרגיות,